מדינת ישראל היא מדינה של יזמים. יזמים ישראלים מקימים מדי יום ביומו הרבה מאוד עסקים במגוון רחב מאוד של תחומים. היזמויות האלה לא אחת מצריכות הון עצמי כזה או אחר. לפעמים הוא נמוך מאוד, לפעמים הוא יותר גדול. מה שברור הוא שבמרבית המקרים אותם יזמים, במיוחד בתחילת הדרך, נאלצים לחבור לאנשים נוספים ויחד להקים שותפות כזו או אחרת לטובת הקמה של העסק. השותפות יכולה להיות מיוסדת אם בדרך של חברה בערבון מוגבל, אם בדרך של שותפות ואם באופנים אחרים. ואכן אנחנו רואים במסגרת ההתנהלות השוטפת שלנו שהעסק בתחילת דרכו מלווה באופן מאוד מאוד אינטנסיבי על ידי שני השותפים או יותר. כל הגורמים פועלים נמרצות לטובת הקמה של העסק, שיווק של העסק בכל תחום שיכול להתפתח במסגרת ההתנהלות השוטפת. ומתמודדים עם מגוון רחב מאוד של עניינים, כמו שאנחנו רואים פה בארץ, לא חסרים עניינים לטובת הצלחתו. העניין הוא שלא אחת בשלב כזה או אחר, מתגלה איזשהו קרע בין השותפים. הקרע יכול לנבוע אם כתוצאה מכך ששותף אחד מתגלה כפחות ישר בהשוואה לשותף האחר. אם כתוצאה מכך ששותף אחד הוא יותר חרוץ מהשותף האחר. אם כתוצאה מכך ששותף אחד מרגיש שהוא יותר תורם לעסק בהשוואה לשותף אחר, ואם כתוצאה מכך שנכנס דור המשך אחרי הרבה מאוד שנים ששותפים מסתדרים, הילדים שלהם גדלים, מי מהשותפים רוצה להכניס את הילדים שלו לעסק, ואז מתגלים קשיים. שורה התחתונה, הסיבות לסכסוכים, למתיחות בין שותפים, היא מגוונת ביותר, והיא חולשת על הרבה מאוד מרכיבים. ובהקשר זה נשאלת השאלה מה עושים. אז כמובן שאם שני השותפים במצב של הידברות והקשר ביניהם הוא תקין והם מסוגלים לשבת ולומר אוקיי, בואו ניפרד כמו ילדים גדולים וכל אחד ילך לדרכו, זהו הפתרון האופטימלי. ובמקרה כזה נכון לבנות את הדברים נכון ברמה החוזית, ברמה המיסויית, ובהקשר הזה אנחנו מייצגים הרבה מאוד עסקים שנפרדים בצורה נקייה, חלקה ומאירה. הבעיה היא כשלא ניתן להגיע לאותה הבנה, כאשר השותפים מסוכסכים וכל אחד רוצה למשוך לכיוון שלו, ואז למעשה יש צורך בנקיטה של הליכים משפטיים. כאשר מקרה כזה קורה, מאוד מאוד מומלץ לא למהר ולשלוף טענות כאלה ואחרות מהשרוול, מאוד מאוד חשוב להתנהל בצורה טקטית. האמת היא שכששותף לעסק חושב שהגיע הזמן להיפרד, להתנתק מהשותף, הוא מבין שהוא לא יכול להתנהל מולו בפתיחות, טוב הוא יעשה באם הוא ידבר איתנו קודם לכן, ואנחנו ביחד נגבש איתו את האסטרטגיה הנדרשת. הרבה פעמים חשוב לנקוט בשורה של פעולות, עוד בכלל לפני שהשותף האחר יודע שאני רוצה להתנתק ממנו, או לפני שאני רוצה לנקוט נגדו באיזשהו הליך משפטי. כאשר מגיע לנו לקוח ואומר לנו שהוא רוצה להתנתק מהשותף, אנחנו לא אחת נבצע בדיקות מסוימות, אנחנו לפעמים מפעילים חוקרים פרטיים, רוצים לתעד דברים מסוימים, להקליט שיחות כאלה ואחרות, ולבצע עוד מגוון פעולות חקירתיות כאלה ואחרות, תוך הסתמכות על הבקיאות שלנו, אם ברמה המשפטית ואם ברמה החשבונאית, אנחנו פה במשרד יש גם עורכי דין וגם רואי חשבון, אנחנו למעשה נכין את התשתית העובדתית הנדרשת, בטרם נתחיל לפעול משפטית, ורק אחרי שנאסוף קלטות, ראיות, נתונים שתומכים בנו, רק אז אנחנו נפעל. ולפעול הכוונה היא בפנייה לבית משפט, כשמבחינתי אני, כשנדרש, אני מקים פה צוות של שניים, שלושה עורכי דין, ואנחנו במכה אחת מסוגלים כשנדרש להגיש מספר תביעות לרבות עיקולים, צווי מניעה, תפיסה של נכסים או כל פעולה נדרשת אחרת. החוק למעשה מאפשר לשותף הרוצה להתנתק, במיוחד אם הוא מגלה שהשותף האחר רימה, עונה, גנה וכדומה, אבל גם בהרבה מקרים אחרים, לנקוט במגוון רחב של פעולות, אם זה פירוק של חברה, אם זה תביעת עושק, אם זו תביעה נגזרת, ואם זה מגוון רחב של הליכים שיכולים לכפות
על השותף האחר למכור את חלקו או לקנות את חלקו או לפרק את כל המערכת או לשמר את כל המערכת ולמכור אותה לצד שלישי או להכניס איזשהו גורם שינטרל את הבעיות. בשורה התחתונה, המערכת המשפטית בישראל יודעת להתמודד עם מהלכים מהסוג הזה. חשוב מאוד להתנהל בצורה חכמה ומדויקת, בהסתמך על מרכיבים משפטיים וחשבונאיים, וברגע שאנחנו נתנהל נכון, אנחנו גם נוכל להביא לך הלקוח את הפתרון האופטימלי במינימום זמן ובמינימום עלות. תודה.